מה היה סרטון הבא יהיה אלקושי רימן, uh, הפעם אנחנו נראה תרגיל שאנחנו uh, צריכים למצוא פונקציה שלמה בהינתן החלק המדומה שלה בערך בנקודה. טוב, איך עושים תרגילים כאלה? Uh, קודם כל צריך לוודא שהחלק שנתנו לנו, אם זה הממשי או המדומה, הוא פונקציה הרמונית, כי אם היא לא הרמונית, אז לא יכול להיות שיש uh, פונקציה שלמה כזאת. אז אני צריך לשים ממשי הרמונית, מה זה הרמונית? אני צריך להראות שהפונקציה רציפה ושיש uh, לה נגזרות, חלק... uh, נגזרות חלקיות רציפות על סדר שני. ושהיא מקיימת uh, במקרה של המדומה של vxx ועוד vyy שווה 0. זה שהיא רציפה ובעלת נגזרות חלקיות רציפות לסדר שני זה ברור מאליו כי יש פה פונקציות אלמנטריות uh, פונקציות uh, אלמנטריות -אל -אל uh, גזירות ברציפות, uh, האמת שזה יהיה uh, לא רק לסדר שני עד uh, בכלל ויש לי פעולות אלמנטריות ביניהן אז זה שיהיה לי איזושהי רציפה, בלט נגזרות חלקיות רציפות עד סדר שני, היא בכלל עם נגזרות חלקיות רציפות עד כל סדר. Yeah. זה כי שוב, יש כאן פונקציות אלמנטריות גזירות ברציפות ופעולות אלמנטריות ביניהן. כל עוד זה בתחום הגדרה, זה שומר על זה שיהיה לי גזירות ברציפות. זה ש vxx ועוד VYY שווה 0, זה צריך לבדוק, אבל בדיקה קלה, תעשו אותה. כי אם היא לא תהיה הרמונית, אז לא יכול להיות שיש פונקציה שלמה. אגב, אם צריך עם u, אז אתם עושים uxx UX, ועוד uyy שווה 0. טוב, אחרי שהבנו את זה, אני בא למצוא את הפונקציה השלמה. אז קודם כל, אם יש פונקציה שלמה, אז היא מקיימת את משוואות קושירימה. נהדר. אז בואו נכתוב את המשוואות. אז זה הולך ככה. u לפי x, שאני לא יודע מהו, כי אין לי את u. ו-u לפי y, צריכות להיות שוות בהתאמה ככה, uי צריך להיות שווה למינוס vx. עכשיו, מה זה מינוס vx? צריך לבוא לפה ולגזור את הדבר הזה לפי x ולהוסיף מינוס, אז זה בעצם מינוס e בחזקת x, מינוס y, ומינוס 2 y. נהדר. ux צריך להיות שווה ל-vy. עכשיו מה זה VY? נגזור את הדבר הזה לפי y, אז זה e בחזקת x, קוסינוס y ועוד 2x. יפה, אז אמרנו, זה צריך להיות שווה, וזה צריך להיות שווה. זה משוואות קושי רימה. יפה, אז עכשיו איך אני אמצא את u. אז בואו נתחיל, בואו נלך למשוואה הראשונה, שיש לי u לפי x שווה לדבר הזה, ומה שנעשה, נעשה לחלק הזה אינטגרל לפי x. נעשה לדבר הזה אינטגרל לפי x, וככה אני כאילו אמצא את u. ואני מזכיר לכם שאני עושה אינטגרל לפי x, אז זה מבטל לי את הנגזרת, אז זה אמור לתת לי את u, באמת ייתן לי u, אבל כשאני עושה אינטגרל לפי x, y הוא בשבילי קבוע. כן, כשאני עושה אינטגרל לפי x, y הוא מבחינתי קבוע. ולכן כשאני בא לפה ועושה אינטגרל לפי x, אז צריך להתייחס ל-y כאילו הוא קבוע, זה אומר שזה... הקוסינוס y ממשיך איתי בכיף, זה יהיה e בחזקת x קוסינוס y, אינטגרל של זה לפי x, ועוד, שאני עושה לזה אינטגרל לפי x, טוב, זה רק x בריבוע, אבל ועוד הקבוע, שהקבוע יכול להיות תלוי ב-y, כי, כי אמרנו שאנחנו עושים אינטגרל לפי x, y הוא מבחינתי קבוע. יפה, אז זה יהיו, נשאר לי למצוא את הקבוע שהוא לפי y, ואז אני ממש אמצא את u. אז... בואו נראה איך אני מוצא אותו. בסדר? אז ככה. מה שאני אעשה עכשיו, השתמשתי במשוואה הראשונה יפה. עכשיו אני אגזור את זה לפי y, מה שמצאתי על u, ואשווה את זה למינוס vx. אז בואו נבוא ונגזור את הדבר הזה לפי y. זה מינוס e בחזקת x סינוס y, זה 0 לפי y, וזה g' y. עכשיו, זה צריך להיות שווה למינוס vx. כשאני משווה את זה אני מקווה ש-G טאג Y שווה למינוס 2 Y, וזה אומר לי ש-GY שווה למינוס Y בריבוע, ועוד איזשהו קבוע C. עכשיו זה כבר קבוע מספרים. תציבו את זה חזרה פה, וקיבלנו את U. ברגע שיש, טוב, עד כדי קבוע, אבל עוד לא מעט יש לי איך בנקודה אז נצליח למצוא את העסק הזה לגמרי, אז אם... זה u, ואני מזכיר לכם ש-f של z זה u ועוד i v, אז עכשיו תציבו את u ותציבו את v שנתון לנו, לא לשכוח להכפיל את ה-v ב-i, וקיבלנו את הדבר הזה. איך אני מוצא את הקבוע המספרי c? עם הערך בנקודה, אז תציבו ב-z0, זה אומר גם ב-x וגם ב-y, ותשבו את זה ל-2. בסדר? אז כשאנחנו נעשה את זה, זה 1, זה 0, אז זה c, 1 ועוד c, פה זה 0 ופה זה 0. אז זה 1 ועוד c וזה צריך להיות שווה ל-2, מפה לשם נקבל ש-C שווה 1. תוציאו אותו חזרה פה האמת, וקיבלנו את f. אם אתם רוצים לכתוב את זה בצורה של z'ים, אז בואו טיפה נסדר את העיניים, בואו ניקח את e בחזקת cos y ועוד i, e בחזקת x, sin y ובואו ניקח את x בריבוע ועוד, אי, סליחה, e בחזקת x, cos y ועוד i, e בחזקת x, sin y אנחנו ניקח ו-x בריבוע ועוד 2x,y, מינוס y בריבוע ניקח ביחד, ואחד גם אבל בצד כזה. יפה. פה תוציאו גורם משותף. E בחזקת X, ופה תכתבו את זה בצורה של כפל מקוצר, X ועוד IY בריבוע. כן, שימו לב שהדבר הזה זה X ועוד IY בריבוע. ואז נשאר לי רק ועוד אחד. ככה. פה אתם יכולים להפריד קוסינוס y ועוד I סינוס y, זה E בחזקת IY. כן, ותחברו אותם ביחד. זה בדיוק E בחזקת Z, וזה Z בריבוע, וזה אחד. והנה מצאנו את הפונקציה האנליטית שלנו שמקיימת את התנאים שהם יגשו, ובזה מסתיים לי התרגיל, אז שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.